אין כאן אש, אין כלשונות, אין צרחות, אם לזה ציפיתם. יש חדר, ויש זמן שלא זז לשום מקום. אין יד נסתרת, אין גורל, אין תירוץ. יש רק את מה שעשיתם, הבחירות והזיכרונות שלכם. כן, לא קורה שום דבר חדש. אותו הרגע, אותה המחשבה, שוב ושוב ושוב, עד שאין לאן לברוח ממנה. אתם חופשיים? חופשיים לגמרי. וזה, כך מתברר, הדבר הקשה ביותר לשאת. כשאין תירוץ וכשאין את מי להאשים, נשארים רק אתם. זה לא מקום של עונש, זה מקום של בהירות. ובהירות מסוגלת לשרוף יותר מכל אש. אז בבקשה, תיכנסו. I don't want to set the world on fire, honey. הדלת תיסגר מעצמה. ובכן, זהו זה. זהו מה? ככה זה. אתה עוד מבולבל מהיריות, אה? לא נורא, רק דבר אחד, הלקוחות החדשים צריכים ללבוש את המצנפת הזו. אל תקרא לי לקוח, אתה בכלל יודע מי הייתי? אתה בוודאי יודע מה אומרים שם. בקשר למה? בקשר לכל זה. וממי שמעת את השטויות האלה? איפה היתדות? מה? היתדות, הקלשונות, משפחי האור. אתה צוחק. לא צחקתי. זה מה שמספרים שם. שטויות. איך אתה מאמין לאנשים שמעולם לא הציבו כאן רגל? אין מראות ואין חלונות כמובן, שום דבר שביר. ולמה לקחו ממני את מברשת השיניים? מברשת שיניים? אתה מרגיש מלוכלך גרסין. אל תקרא לי בשמי. אם אתה מרגיש מלוכלך, קח לך סגריית מנטה. תתענג עליה כי לא תקבל עוד. אין גם מיטות, כמובן, הרי לא ישנים לעולם. אפשר לצאת? הדלת תהיה נעולה. למה? אתה מפחד? אתה תכריח אותי לחיות פה לבד? לחיות. טוב, אם אתה לא זקוק לי עוד, אלך. חכה. אני יכול לצלצל אליך, נכון? ואתה חייב לענות? בעיקרון כן, אבל הפעמון משהו נתפס במנגנון. הוא פועל. אבל אל תתלהב. זה לא יימשך. מה זה? אתה רואה? סכין לחיתוך ניירות. יש פה ספרים? לא. אז למה שהוא ישמש? טוב, לך. בבקשה, לך.
לרוב האנשים יש מספר רב של שאלות, אבל לא אתעקש. בכל אופן, בכל הנוגע לפעמון ולמברשת השיניים, האדון יודע טוב מאוד. שאלתי אותך איפה פלורנס. והצלחה עם זה גרסין. איפה היא? היא לא יודע! זה כל מה שמצאת? עינוי באמצעות פרידה? אז טעית. אני בכלל לא מתגעגעת לפלורנס. סליחה, גברתי? מי את חושבת שאני? אתה טליין. אני אי הבנה משעשעת למדי. האדון, בטיפשותו, הלביש אותי מצנפת רגע, למה לא הלביש אותך באותה מצנפת? איזה מצנפת? המצנפת של הלקוחות החדשים. ובכן, אם נגזר לנו לחיות ביחד, גרסין, יוסף גרסין, עיתונאי ואיש ספרות. אינס סרנו. העלמה אינס סרנו. אז הקרח נשבר, את רואה בי פני טליין? כן. אפשר לצאת החוצה לפעמים? הדלת נעולה. מצוין. הג'וטי המצנפת ואני תקועים בחדר רותח. מה השעה? עכשיו יום? את לא רואה שהאורות דולקים? כן. אצלכם יום. ובחוץ? בחוץ? לעזאזל, אתה יודע למה אני מתכוונת. ממש מאחורי הקירו. מסדרון? בקצה המסדרון. עוד חדרים, מדרגות, מסדרונות. וכשיש לך חופש מדי פעם, לאן אתה הולך? לדוד שלי. הוא זה שאחראי פה על העניינים. יש לו חדר בקומה השלישית. מצוין. הפה שלך. סליחה? סליחה, לא שמתי לב. נו, מה יהיה? נמתין. שהראש שלך מרוסק, אני יודעת שאין לך פנים. אני לא מכירה אותך. אינני הטליין, גברתי. אני חשבתי שאתה מישהו אחר. למי אתה מצפה עוד? איש עוד לא יבוא. אז נשאר שלושתנו לבד? האדון, הגברת ואני? אין על מה לצחוק. יש ספה בשבילי? יש רק 2. תצטרכו להחליט מי יעמוד. בשביל מישהי יפה כמוך, אני מוותרת על הכורסה שלי. את אדיבה מאוד, אבל אני לבושה סגול והספה בצבע ירוק. דרד. היחידה שעוד איכשהו יכולה להתאים לי היא הזו של האדון. שמעת גרסים? ספה, כן, כמובן.
כולה שלך, גברתי. תודה. מה, פתאום אתה מתחשב? למה שלא תעשו היכרות? אני אסתל ריגו. אינס סרנו, נעים מאוד. יוסף גרסין. את יפה מאוד. תודה. את מתת? כן, שבוע שעבר. ואת? אני אתמול. הטקס עוד לא הסתיים. אסתל! אני רואה את אחותך ליד הקבר. כמה שהיא מתאמצת לבכות. נו, עוד מאמץ. לא בוכה. היא לא בוכה בגלל האיפור. בטח! בגלל האיפור. אבל בעלי ממרר בבכי המסכן. בעלך לא הגיע. הוא בטח חולה מרוב הצער. דווקא ברי קשור החליט להישאר בבית. ראש העיר ודאי הגיע. היו לי חברים במקומות העליונים. רק המשפחה הקרובה נמצאת. סגן ראש העיר. ממלא מקום. לא, זה לא ייתכן. צר לי. סבלת הרבה. לא, הייתי מטושטשת, דלקת ריאות. ואת, למה את כאן? גז, את מבינה? כשהגוף שואף מספיק, את מרגישה שאת נשרפת מבפנים. ואתה, דם. אדוני? אני חטפתי צרור של 12 כלום לחזה. מתתי מחורר. אדוני, אני מתנצל. אני מהמתימה פחות מצרכים. אדוני, תשתדל לא להשתמש במילים כל כך בוטות. אנחנו לא מתים, אנחנו נהדרים. כמה זמן אתה נהדר? אני נהדר. כבר חודש. גרסין! אני רואה את אשתך. היא עוד לא יודעת שאתה נעדר. אני מבקש ממך לא להזכיר אותה יותר. היא לא בוכה. אף פעם לא בכתה. בטח הולכת עם העיני קורבן הענקיות שלה. אני סיימתי איתה. כבר לבושה בשחור. היא אפילו לא תצטרך להחליף בגדים. כמה שהיא עולה לי על העצבים. אדוני, מר גרסין. סליחה? אתה יושב על הספה שלי? סליחה. אתה נראה מוטרד. אני מנסה להכניס סדר בחיים שלי. איזה חור. לא. אני מתעבת גברים בשרוולים מופשלים. אני מתעבת גברים, עם או בלי שרוולים. למה כלו אותנו דווקא פה ביחד? אולי נפגשנו בעבר? לא הייתי שוכחת אותך. אולי הם לא דומים אחד לשני. אני הייתי פקידה בדואר. ואת? אני מבינה. ואתה מר גרסין. אני מעולם לא עזבתי את ריו. אז כנראה מדובר במקריות. שום מקריות. החדר הזה ציפה לנו. אני לא סובלת שמצפים ממני למשהו. יש כאן טעות. אנחנו בגהנום! כאן לא טועים ולא מרשיעים אנשים סתם. את בגיהנום. תשלימי עם זה. יש סיבה שאנחנו נמצאים כאן. את חושבת שאת קדושה קטנה? אתה חושב שאתה גיבור גדול? יש סיבה שאנחנו נמצאים כאן. אולי נשתקי כבר? ככה, תקועים. לאישה פשוטה כמוך אסור לדבר אליי ככה. את יודעת מי היית? שתקי, פריצסה. צעקה אחת ואני מתחיל לזרוק קלשונים. אולי מוטב בשביל כולנו שנשתוק. אנחנו מתים. אין לנו צורך במילים. נשתוק ולא נרים את הראש לעולם. הסכמנו? הסכמנו. הסכמנו. אם כן, שלום אחרון.
שתיקה. מה אתם ברוגז? להיות המראה שלך? בואי, שבי על הכורסה שלי. עזבי אותה. שבי. האודם שלי, מרוח כמו שצריך? תראי לי. לא כל כך. למזלי אף אחד לא מסתכל. טוב, נתחיל שוב. אני אכוון אותך. ככה. בסדר גמור. את נשבעת לי שזה בסדר? גרסין, יש לי הודעה מכדור הארץ. את לא רוצה לקרוא לי בשמי הפרטי? אינז, את נשבעת לי שזה בסדר. את יפה, מוצאת חן בעיניי. גרסין, יש לי הודעה מכדור הארץ. את מביכה אותי. יש מסר מלמטה לגרסין. גומז מוסר. מה את עושה? אני לא. ניצחת. נו, תסתכל עליה. שמעת כל מה שאמרנו. עזבו אותי, הנער רוצה למסור לי משהו. נו, דבר. גומז דיבר במערכת העיתון. הוא דיבר עליי? הנשים הפריעו לקליטה, מצטער. לא חזר בשקט? מה הוא אמר? הוא הפסיק לדבר. בטוח שלא אמר עליי שום דבר? ולמה שידבר על בוגדים? הייתה לי הרגשה שאתה בוגד, יש לך פה של פחדן. היה לי פה של פחדן, לא הייתי אומר לכם שרצתי מהצבא. עזבו את זה! זאת לא הסיבה שהוא נמצא כאן. ביקשתי ממך לא להזכיר אותה יותר. היא עדיין לא בוכה. מה גומז אומר? הוא לא מדבר עליך. כולם מעדיפים לשכוח את הבוגדים. מסרו לאשתך את הבגדים שלך. הם מלאים בדם, והיא בכל זאת לא בוכה. ולמה שתבכה? בטח עינה אותה. למה הסתרת אותה? חזיר. כן, הוא היה גורם לה להביא אוכל, לו ולמאהבות שלו, בזמן שהם היו במיטה. היא באמת אהבה אותו, ואף פעם לא התלוננה. חזיר בוגדני שכמוך. חזיר אמרת. ומה איתך? למה את פה? לא עניינך. חוץ מזה, אני כבר הורשעתי בכדור הארץ. לא הופתעתי כשהגעתי לכאן. ספרי, יפת נפש. למה את כאן? טוב, יש את כל העניין עם פלורנס, אבל זה סיפור של מתים. קודם הוא, אחר כך היא, ואני. שלושה, כן? 3. גבר ושתי נשים. הוא התאבד? הוא? לא. חשמלית תרסה אותו. ממש צחוק הגורל. גרתי אצלם. הוא היה בן דוד שלי. פלורנס. אהבה סגול? סגול? בסופו של דבר, פלורנס ואני שכרנו דירה בצד השני של העיר. עברנו לגור ביחד.
ומה אז? ואז זהו. ואז הגיעה אותה חשמלית. אין סודות במקום הזה, אה? כל יום אמרתי לפלורנס, חמודונת שלי, הרגנו אותו. אני מרושעת. כן? גם אני. לא, אתה לא רשע. אצלך זה משהו אחר. מה? אני אגיד לך מאוחר יותר. אני מרושעת כי אני זקוקה לסבל של הזולת כדי להתקיים. שרפתי הכל. היא התעוררה לילה אחד כדי לפתוח את ברז הגז, ואז חזרה לשכב לידי. וזהו. ואין חרטות. אני אמרתי לך שאני מרושעת. ואת? אני לא יודעת למה אני נמצאת פה. אין סיכוי? תורך, מה עשית? אמרתי לך שאני לא יודעת. את לא יודעת? שקרנית. ומאמין בנוגע לאדון עם הפנים המרוסקות. איזה אדום. כשנכנסת חשבת שאותו בחור גרסין. זה סתם ידיד. אז למה פחדת מהידיד שלך? אין לך זכות לחקור אותי. הוא התאבד בגללך? מה פתאום, השתגעת? אז למה הפחיד אותך? הוא ירה לעצמו בפנים, נכון? זה למה ראשו מרוסק? שתקו, שתקו, שתקו! בגללך. בגללך! בגללך. אתם מפחידים אותי, אני רוצה ללכת, אני רוצה ללכת! לכי, תברחי, הלוואי. רק שהדלת נעולה מבחוץ. אתם שפלים. כן, שפלים. נו, אז הבחור שהתאבד בגללך. הוא היה המאהב שלך? ברור שהוא היה המאהב שלה. רצה אותה רק לעצמו. רקד טנגו כמו מקצוען. רק חבל שהוא היה עני. הוא היה עני? כן, הוא היה עני. יום אחד הוא בא אליה, התחנן בפניה שתברח איתו רחוק, והיא צחקה. כי הייתה חייבת להגן על התדמית שלה. זה לא נכון. צחקת? בגלל זה הוא התאבד. אחרי תלונות בפלורנס? כן. לא הבנתם שום דבר נכון. הוא זה שרצה לעשות לי ילד. והיא לא רצתה. נכון. אני לא רציתי. רק שהילד נולד בכל זאת. נסעתי לשוויצריה ל5 חודשים. איש לא ידע דבר. הספקתי לאהוב את הילד. לאהוב באמת. רק שאם הייתי חוזרת בעלי היה רוצח אותי. אז עשיתי את זה. עשית מה? הייתה מרפסת מעל האדם. הבאתי אבן גדולה. צעק. אסתר, אל תעשי את זה, בבקשה, אני מתחנן! תייבתי אותו. הוא ראה הכל. מה אז? זה הכל. לא, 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 זה לא הכל. היא חזרה לפריז, והוא עשה מה שהחליט. אני לא ביקשתי ממנו דבר. הוא זה שהחליט לירות בראשו? נכון, והוא לא היה צריך. בעלי במילא לא חשד בכלום. אני שונאת אתכם! אני שונאת אתכם! אין טעם במקום הזה, בעיניים אין דמעות. אני מרושעת! אני מרושעת! הכל בסדר, שבאתי להגיע, החקירה הסתיימה. אין עוד צורך בפרצוף התליין שלך. פרצוף תליין? וואו. מה שלא הייתי נותנת לי כדי לראות את עצמי במראה. וואו, איזה חום. סליחה. אתה יכול להישאר בשרוולים שלי. עכשיו כן? אל תכעסי עליי, אסתל. אני לא כועסת עליך. אז עליי את כועסת. כן, את דוחה אותי. אדון! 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 מה קורה בדירה שלי? אני לא רואה כלום. תספר לי, תגיד לי מה אומרים עליי, מה מדברים עליי, נו? אני לא שומע מה הם אומרים. זהו, זה הכל. אינני רואה עוד, אינני שומע עוד, סיימתי עם כדור הארץ. מצוין. עכשיו אני תקוע רק במקום הזה. איתכם, לנצח. אסתר! כדור הארץ עזב גם אותך.
גרסין. פני אליה. גרסין, אל תלך. אתה גבר? כן, עומד בי. אמרתי לך לפנות אליה. אליה? היא לא חשובה, היא אישה. אסתר, ציפור נפשי, דולח שלי. דולח שלך? מגוחך. הרי הכל יודעים. כשזרקתי את הילד מהחלון, הבדולח התאבץ על כדור הארץ לרסיסים ולא אכפת לי. גרסין, אתה עוד תשלם על זה. אז את רוצה גבר, מה? גבר? לא, אני רוצה אותך. ככה, על הברכיים. רדי על הברכיים. הוא אפילו לא יפה. אל תקשיב לה. היא חשובה כקליפת השום. אתה חושק בי? כן. זה כל מה שאני רוצה. אסתר וגרסין, מה אתם עושים? אתם לא יכולים. למה לא? מולי? אתם לא יכולים. לא יכולים? לא התפשטתי בפני המשרתת שלי? אינז, אני לא ג'נטלמן, אני לא אהסס להכות אישה. אני מסתכלת עליכם. לא אפסיק להסתכל עליכם. גרסין, תצטרך לנשק אותה מולי. גרסין, אני יודעת מה גומז יגיד עליך במערכת העיתון. כל החברים שלך ישבו במערכת העיתון, ועל מה הם ידברו? על גרסין הפחדן. שתקי. גרסין הפחדן שצריך להתחבא מאחורי אישה. אסתר, את חושבת שאני פחדן? פחדן או לא, העיקר שידע לנשק. אתה אולי נמחקת מההיסטוריה, אבל אפילו בגיהנום אתה פחדן. תפסיקי. אסתר, תאהבי אותי? אני אוהבת גברים, פחדנים או לא. אני אוהבת אותך בגלל הקול שלך, בגלל השיער שלך. אם כן, היא עוד תגיד לך שאתה אבינו בשמיים כדי למצוא חן בעיניך. אסתר, זה נכון? נכון? הכל טוב. נו, למה אתה מחכה? עשה מה שאומרים לך. גרסין הפחדן אוכל בזרועותיו את אסתר רוצחת ילדיה. ההימורים פתוחים. האם גרסין ינשק אותה? לא. או שאינז תעצור את הפעולה? כן! אני רוצה לראות ידיים! אני רואה את זה! אתה! מה אתה חושב? מה אתה עושה? אני לבדי מהווה את ההמון גרסין. שומע? פחדן, פחדן, פחדן! אותי אתה צריך לשכנע. היא תגיד לך את כל מה שאתה רוצה לשמוע. זה כל כך מרגיז, אתה באמת פחדן. אבל אני אוהבת אותך, לא מספיק לך. אתן מגנות אותי. מה אתה עושה? אני הולך. בהצלחה לך, הדלת נעולה. הם יצטרכו למצוא דרך לפתוח אותה. גרסין, אל תדאגי. אל תדאג. הפעמון מקולקל. אם הדלת נפתחת אני בורחת. לאן? רחוק ממך ככל האפשר. פתחו בבקשה, פתחו. פחדן. פתחו! אתה באמת פחדן. אתה באמת אמרתי לכם לפתוח את הגט! לא. אתה פחדן. אתה באמת פחדן. עזבי אותי. את מגעילה אותי. את מגעילה אותי יותר ממנה. את רכוכית, את מזיעה. והיא עומדת בינינו. את לא רואה? לא אוכל לאהוב אותך כשהיא רואה אותי. אז היא לא תראה אותנו עוד. מה את עושה? הרי את לא יודעת שאני כבר מתה? מתה, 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 מתה. זה נעשה כבר, לא סכין, לא רע, לא חבל. זה נעשה, מבינה? אתם באמת לא קולטים. הגיהנום הוא הזולת. ואנחנו תקועים ביחד, לנצח. אלוהים. לנצח. לא. אני מסכימה הכל. לגלשונות, לידידות, עדיף עינויים פיזיים על הסבל. תפתחו!
תפתחו בבקשה, תפתחו! פתחו! I don't want to set the world on fire. חשבתי שכבר תבינו שאין לי מה להישאר. הרי הם נשארו כאן. לא כי נעים להם, ולא כי הם מצאו נחמה, אלא כי הם תלויים אחד בשני. הם כבולים זה בזה. בני אדם לא יודעים להיות לבד. אתם ניזונים זה את זה, צריכים זה את זה, לטוב ולא רע. אז הסיפור שלהם הוא לא סיפור עם התחלה, אמצע וסוף. זה מעגל. והסיפור שלהם יימשך לנצח. I'll have reached the goal I'm dreaming of. Believe me, I don't let the world